שלום. אנחנו מכירים את התופעה של שינוי שמות יישובים בארץ ובעולם כולו. שינוי שמות יישובים לעתים גם של תוואים אחרים כמו הרים, נהרות, השינוי הזה נגרם בדרך כלל בעקבות הופעתה של אוכלוסייה חדשה באזור שלשונה או מערכת האמונות והדעות שלה שונות משל התושבים הקודמים, או לא חייבת להיות השתנות של האוכלוסייה אלא שינוי בעמדת השלטונות. לעתים האוכלוסייה יכולה להישאר אותה אוכלוסייה, אבל השלטונות הם מחליטים כתוצאה משינוי מדיניות או תפיסות אחרות לשנות שמות של מקומות. לעתים קרובות מדובר בשלטונות חדשים, אבל זה יכול להיות גם בשלטונות עתיקים שחל בהם איזשהו מהפך ובעקבות זה הם משנים. התופעה של ריבוי שמות למקום אחד, ליישוב אחד, אופיינית לאזורי גבול, ובמיוחד לאזורים שיש עליהם תביעה, כלומר שני הצדדים או יותר יש להם תביעה על שטח מסוים וכל אחד קורא לעיר בשמו. כך שכשאנחנו מוצאים מקום שיש לו יותר משם אחד, נתחיל קצת לגרד את ההיסטוריה ונראה את המאבק בין האוכלוסיות על אותו שטח. אני רוצה לתת שתי דוגמאות מהתקופה הקדומה. אני אתחיל בקטע של כתובת של שלמנסר השלישי. שלמנסר השלישי מלך באמצע המאה התשיעית לפני הספירה. בין המלכים שנגדם הוא מלך, שנגדם הוא נלחם, אחאב הישראלי. אז זה מפשר אותנו עם ההיסטוריה המקראית. מדובר על האזור של אזור הפרת, הפרת התיכון, שממערב לו הייתה אוכלוסייה ארמית, ממזרח לו הייתה אוכלוסייה אשורית, והיה מאבק בין שתי האוכלוסיות האלה. אני קורא קטע מהכתובות שלו. בעת ההיא את העיר אנא אשור ותר עצבת, שמילולית פירושה לאשור, לארץ אשור, השבתי ולקחתי אותה. בעת ההיא את העיר אנא אשור ותר עצבת, אשר בני חטא קוראים לה פיטרו, זה פטור כנראה, אשר על נהר סגור באקדית, סג'ור בערבית, אשר בעבר הנהר פרט, ואת העיר מותקינו אשר בצד זה של נהר פרט, זאת אומרת ממערב וממזרח, אשר תגלת פילסר הראשון, אבי, זה לא בדיוק אביב, זה מלך שקדם לו ב-150 שנה, אשר תגלת פילסר הראשון אבי, נסיך שקדם לי ישבן, אשר בימי אשור רבי השני, מלך אשור, סוף המאה ה-11, תחילת המאה העשירית, בסוף בימי אשור רבי, מלך אשור, לקח מלך הערמים בכוח את הערים האלה, את הערים הללו השבתי לקדמותן והושבתי בהן אשורים. זאת אומרת, יש לנו פה שתי ערים שהאשורים נותנים להם שם אחד, ולא סתם שם אלא שם סמלי. את העיר הזאת אני השבתי לאשור. הם קוראים לה פיטרו, אני כבשתי אותה מחדש והושבתי באשורים. 50 שנה לפניו, מלך שנקרא דניוורי השני, סוף המאה העשירית, תחילת המאה ה-11, הוא כותב, אל העיר גידרה, הקוריה בפי הערמים רקמתו, אשר הערמים לחדו בכוח אחרי ימיו של תגלת פילסר השני, במאה העשירית, בן אשור אישי, אל העיר הזאת, הובלתי את צבאי וכבשתי אותה, והושבתי גם באשורים מחדש. כלומר, יש לנו יישובים באזורי מאבק, כל אוכלוסייה קוראת לה בשם שלה, ואפשר גם לקרוא לה בשם סמלי, לארץ אשור, השבתי ולקחתי. זהו גם הביטוי המקראי. הביטוי המקראי הוא כשישנם אזור, ערים באזורי גבול,